אתם תמחאו כפיים יפה ותאכלו לי מזל טוב, כי לפני שבוע וחצי, 20 בנובמבר, אחרי 4.5 שנים, השתחררתי מצבא ההגנה לישראל. אז קדימה, קדימה, אני מחכה. תודה רבה. גם אני מחאתי כפיים כשהשתחררתי. עכשיו, אומרים לי שהשתחררתי בתקופה מאוד מתוחה. בעזה היה לנו עכשיו מבצע, ענני מלחמה תמיד נושבים מאיראן, ואפילו ברמת הגולן נופלות עכשיו מרגמות, אבל אני לא מודאג. אני יודע שהתעשייה הצבאית שלנו מפתחת, זה זמן ארוך. אגב, מי שעדיין לא הוציא סוללה מהפלאפון, היא מפתחת זה זמן ארוך. מערכת הגנה חדישה ומחודשת ששמה את כיפת ברזל ואת החץ בכיס הקטן. זו למעשה מערכת הגנה שמסוגלת להגן בו זמנית, בבת אחת, על כל מדינת ישראל. היא חסינה לפגיעות של כל המרעין בישין שאתם רק יכולים לחשוב עליהם. היא חסינה לבושה, ביקורת, היא אפילו חסינה לעובדות. היא מורכבת, אני אספר לכם, משני חומרים עיקריים. באמת, הכי פשוט בעולם. החומר הראשון הוא תהילה, החומר השני הוא גאווה. והם אמנם חומרים לא ידידותיים לסביבה, אבל אסור להיות יפי נפש כשמדובר בביטחון המולדת שלנו, תסכימו איתי. הם קוראים למערכת הזו מורשת קרב. סעיף א', הם היו רצים בלי עכבות אל תוך האש. אז כולם ידעו, אם לא נכבוש אז נכבש. וכשהיו בדואר מקבלים את המכתב, הסתער תמיד ראשון, אהוב, אהוד, ענב. אמא הייתה תולה אז שלט על הדלת, כאן מתים בכיף למען המולדת. איש אינו שואל את מי איבדנו שם או כמה, איש אינו שואל על מה נלחמנו שם או למה, כי פעם חיילים היו גיבורים, פעם ממלחמות לא היו חוזרים. סעיף ב', ואלה שחזרו לא ביקשו שום נחמה, הם לא בכו, לא זעקו, כי לא היה על מה. הם היו עלו אלופי הניצחון עם נפש מברזל, חסינים לשיגעון, ובלילות הם שכבו בעיניים פעורות, מתים שיקראו להם לחזור כבר לשורות. אבל איש אינו שואל מי ניצח בקרבות, איש אינו שואל של מי המצבות, כי פעם חיילים היו גיבורים, פעם ממלחמות לא היו חוזרים. סעיף ג' מורחב. ויום אחד עוד ישאלו אותך הילדים, על מה נלחמתם אז באותם קרבות כבדים? ואתה תזרוק מילים כמו שלום וגב לקיר, ותחתום באמירה של החופש יש מחיר, ואז ירקינו את ראשם ויאמרו מבוישים שאף אחד מהם אף פעם לא הרגיש חופשי. איש אינו שואל, כאילו לא רוצים לזכור את הדם, צרחות השבר, את התופת, את השחור, את בכי האימהות, את הבושה, את האשמה, את ההלם, הטירוף, בתי עלמין שטופי דממה. ויום אחד כבר לא יישאר אפילו אחד שיוכל לספר שפעם חיילים היו גיבורים, שפעם ממלחמות לא היו חוזרים.